החופרת עם שיר זיו. איזה כיף שאתם פה. אני שיר זיו, אשת תקשורת ומרצה, ואתם איתנו בחופרת, הפודקאסט שלי שבו נשוחח ונחפור עם אנשים מפורסמים מתחומי התרבות, התיאטרון, המוזיקה, הספורט ומהרשתות החברתיות. נגלה עליהם הרבה דברים חדשים ומרתקים, אז קדימה, בואו נתחיל. ידידיה ויטל הוא שחקן עסוק שמוכר לכולנו גם כניני מהשמיניה המיתולוגית וגם כאבא של אפי ואסתי בשקשוקה בכאן חינוכית. הוא שיחק בסרטי קולנוע, בסדרות נוער ובתיאטרון. עכשיו הוא גם בבית לסין בהצגה חדשה, גם בעל הפודקאסט המניפה ברדיו תל אביב, וגם נדבר איתו היום על משפחה, יציאה מהארון, פוליטיקה, כל מה שנספיק. תודה רבה שבאת אלינו. תודה שזה כיף להיות פה, איזה יפה פה באולפן הזה. תודה רבה, מה שלומך היום? אני ביום טוב, אחותי מתחתנת היום. מזל טוב. ממש הערב. יו, בת כמה אחותך? אחותי, אנחנו שלושה אחים, אני הבכור, אני בן 39 באוקטובר, יש לי אחות שקוראים לה חווה, והיא בת 36, עוד מעט 7, והאחות הצעירה שמתחתנת היום קוראים לה נוריה, היא בת 33. אוקיי, אז אתה מוביל אותי קודם כל השאלה לגבי השם המיוחד, ואני רואה שההורים בכלל אוהבים שמות מיוחדים. כן, ידידיה, חווה, נוריה. ההורים שלי הם אנשים מאוד מיוחדים, הם כאלה... יש לי יחשבו דתיים, כי ידידיה זה שם מאוד דתי. זה שם של דתיים פשוט. אני לא מכיר מישהו חילוני שקוראים לו ידידיה. מי שמכיר, ידידיה החילוני, בבקשה לסמס לי. אתה ידידיה היחיד. לא, זה שם. תלכי במאה שערים, או כאילו... יש שם. אבל לא רק מאה שערים חרדים, גם דתיים כיפות. זה כזה שם של דתיים. אבל ההורים לא דתיים. לא. אבא שלי הוא איש מאמין ודתי, אבל הוא חזר בתשובה במרוצת השנים. כשאני נולדתי, ההורים שלי הכירו לא דתיים, אבל מאוד מאוד היפים, מאוד מאוד אנשי רוח. כן. את השם כן. שלך, ידידיה, אתה אוהב אותו או שפעם רצית להחליף אותו? אני מאוד אוהב את השם, אף פעם לא רציתי להחליף אותו. גדלתי בבית שבאמת, כאילו, כמו שאת כבר מבינה, נורא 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 מקדשים את האינדיבידואל. ו... אתה יודע, לפעמים לרע... זה יכול דווקא לגרום לילד שגדל באווירה כזאת לרצות להיות משהו אחר מההורים. אני מאוד אחר מההורים, זאת אומרת, כאילו, הנטייה שלי לעולם המשחק ולתיאטרון ולמצלמה ולעיר כבר הייתה... הפניית עורף מהחיים הכפריים שההורים שלי קוננו. אני גדלתי בפרדס חנה כרכור, בשני דונם של כאילו גינה וחיות וזה, ואיפה? אני מגיל 10 רק רציתי לנסוע באוטובוס לתל אביב, כאילו לחוגי תיאטרון. והיום אתה מאוד תל אביבי. ונהייתי מאוד תל אביבי, כן. כאילו, אני מגיל 19 כבר גר לבד בתל אביב, אני בן 39, זה 20 שנה. 20 שנה. של עצמאות מוחלטת. התחלת כילד ממש. יצאתי... 19 זה צעיר מאוד. ממש, יצאתי מהבית מהר, ואני כאילו... כן מאוד שונה מההורים שלי, אבל את השם שלי תמיד אהבתי, ואני חושב שזה קשור לזה שהם גידלו אותי בהבנה שאני, ושתי אחיות שלי נראה לי שותפות לזה, אנחנו יצורים חד פעמיים ומיוחדים בעולם, ושהשמות שלנו זה כאילו חלק מהזהות שלנו, כאילו תמיד נסעתי אותו כמו נוצות של בגאווה. דבס. בגאווה. כן, לא הצנעתי אותו. היית ילד שחקן? זאת אומרת, זה היה ברור שזה הכיוון שלך? אני חושב שמשלב מסוים כן, כאילו בטח בגיל 14-15, אבל זה לא ילד שחקן קטן, כי הייתי ילד קטן ביישן דווקא. באופן מפתיע. כן? נחבא לכלים? הייתי עדין מאוד, אני עדיין איש עדין, אני חושב, ברוב הזמן, כשאני לא עצבני, אבל הייתי ילד עדין כזה, וכאילו לא הייתי ילד שמתפרץ לבמה, זה לא כזה, אבל מגיל כזה, באמת 10 נורא, החלטתי שאני רוצה, ואמרתי, אני רוצה ללמוד משחק, אני רוצה חוג תיאטרון. הלכת? ואמא שלי כאילו, אני לא חושב שהיא אמרה, איי, נו, ברור, כי הוא כזה ילד שחקן, היא כזה אמרה, באמת? אוקיי. ועזרה לי למצוא את זה. אבל זה בא מ... זה בא מלצפות בבמה, נראה לי יותר מכאילו, זה לא איזה, אני לא הליצן של הכיתה שכאילו עולה על השולחן ועושה הצגה לכולם, ממש לא. לא חטפת מיקרופונים מאף אחד. לא, זה לא זה. אחרי זה כבר נצבר ביטחון עם השנים ואולי נהייתי. מתי ידעת שזה באמת הייעוד שלך? יו, מה שעולה לי זה באמת בגיל 10. ישבתי בסינרמה, שזה ממש מטר מפה, היא כבר לא קיימת, ודודה שלי לקחה אותי לראות את הקוסם, מחזמר, בשנת 94, וראיתי את מיכל ינאי על הבמה. ואת כל מי ששחקו אז בקוסם, אדם ואיתי סגב ואריק לוי, ואני זוכר שאני רואה את זה. הקוסם הרצוץ, באמת הפקה אדירה. כן, ואני אומר לעצמי, שני דברים קוראים לי, א', אני מתאהב במיכל ינאי לחלוטין, והופך למעריץ כאילו שנים, כאילו ממש אספתי תמונות בקלסר וזה. מאז אנחנו כבר עבדנו ביחד, אנחנו חברים, ואני מת עליה. אבל, ומעבר לזה שהתאהבתי במיכל ינאי, אמרתי, שם תחושת הייעוד הזאת, אני זוכר אותה בגוף, אני זוכר שאני אומר, אני צריך להיות שם? כן, זה אני אמור להיות איתם, לרקוד. אתה מתחיל את הדרך שלך ובאמת פורץ בגיל צעיר, בגיל 21 אתה כבר מגלם דמות מיתולוגית ניני בשמינייה. נכון. ידעת שאתה מתחיל מסע מטורף בעולם הילדים והנוער? אז לא ידעתי. הרצון שלי להיות שחקן היה
הכי חזק בעולם, יותר חזק מהרצון להיות כוכב בכלל, או כוכב ילדים בפרט. כאילו, כמובן שכל מי שרוצה להיות שחקן, ותמיד רציתי גם להיות מפורסם, זה לא ש... אבל ברמת התוכנית, הלוז שלי, אני ידעתי שאני רוצה ללמוד משחק בניסן נתיב. כאילו, מה שבאמת קורה. מה שהגשמתי אחרי זה. זאת אומרת, זה כבר כשהייתי בתיכון, הבנתי מה זה בתי ספר למשחק, והייתי נוסע לתל אביב לראות הפקות של סטודנטים, וידעתי שכאילו אחרי הצבא, ושירתתי בתיאטרון צה"ל, שזאת גם הייתה זכות וזה היה מגניב, שאחרי תיאטרון צה"ל אני הולך ללמוד משחק. אבל בעצם מה שקורה פה, שאתה כבר כוכב ענק בגיל 21 לפני לימודי המשחק. לפני הלימודים, זה פשוט, בין הצבא ללימודים היה אודישנים, כאילו כבר הייתה לי סוכנת. ואתה מקבל את התפקיד. וקיבלתי, וכאילו אני זוכר ששמחתי בטירוף, וכל מה שחשבתי זה איזה מגניב, יהיה לי כאילו הזדמנות אשכרה להתנסות במקצוע הרגע לפני הלימודים, כאילו מה... מה ידעתי שזה יהיה? אבל זהו, זאת הרבה יותר מהתנסות, אתם מתפוצצים שם, זאת הופכת להיות באמת סדרה שהיא להיט, היסטרי עד היום. עד היום. אתם בקשר כל החבורה? אנחנו בקשר די הדוק. לפעמים הדוק מדי. יש לכם וואטסאפ? יש לכם וואטסאפ ש... יש לנו וואטסאפ. קבוצת הוואטסאפ הכי ערנית אצלי זה... השמיניה. קבוצה שנקראת השמנמנים. השמנמנים? כן. אוקיי, לא, זה שם. כן, אנחנו אוהבים אוכל. כולכם? כולנו. אז בוא נגיד, זה דון לני גבאי, עדי אימלבלוי, מיכאל אלוני, אילי, ילון, דני לשמן, כולכם. אבי קורניק, שיר וילסקי, לימור, אטיאס, בשן. אנחנו ממש גדלנו ביחד. החברים שלי מהשמינייה זה ממש החברים... אלה מה שנקרא שאכלנו מאותו המסטינג, מה שאומרים החברים שעברנו את הקרב ביחד, זה אנחנו. כי כמובן, גם חברים מתיאטרון צהל, אגב, שזה חברים מהצבא, נשארו איתי כל השנים, אבל בקשר כזה, מעטים מהם בקשר חברי עמוק, וחלקם בקשר יותר כזה פורמלי. החוויה הזאת של השמינייה היא כל כך הייתה מעצבת אישיותית בשביל כולנו, שאנחנו כאילו, אנחנו קשורים בדם, נרצה או לא נרצה. ואני אומר ככה, כי זה באמת יחסים מורכבים. זה יחסים מורכבים. אנחנו תמיד ביחד איכשהו, אנחנו... אני אוהב אותם בדם. אם עליות ומורדות אבל? קצת כמו משפחה. כאילו שאת אוהבת אותם הכי בעולם, ואת רוצה להרוג אותם לפעמים. ברור. אבל את לא יכול. אבל אם תדמייני את החיים בלעדיהם, נהיה לך שחור בעיניים, כזה. אתה הופך לכוכב נוער, איך אתה מרגיש עם זה? זה בא לך טוב בטבעיות? זה בא לי אז הכי, זה בא לי מאוד בטבעיות. מאוד רציתי את זה. זאת אומרת, בא משהו שהייתי, רציתי אותו. היית בשל? לקחתי אותו בשתי ידיים. בדבר הזה? שוב, בדיעבד אני יודע כמה, איפה הייתה אי בשלות. שמעתי את חן אהרוני אומר לך את המשפט הזה, כאילו, באחד הפרקים של החופרת. אבל זה נכון. בדיעבד אני מבין כמה הייתי לא בשל בדברים מסוימים, ואיזה דברים זה הקפיא בתהליך הצמיחה האישית שלי. אבל היה את ידידיה שרוצה להיות שחקן, שרק מחכה לתפעל את הדבר הזה. אז כאילו, הוא תפעל את הדבר הזה. אז יש פה איזה קונפליקט, לא? זאת אומרת, אתה רוצה את זה, אתה מייחל את זה, אתה מגיל 10 כבר יודע. לגמרי. מצד שני, משהו עדיין לא מוכן להתפוצצות הזאת. אני חושב ש... אני חושב, אני בן, עוד מעט 40, אני חושב שבן אדם בן 20 הוא בן אדם, מה זה בהתהוות? זה אפרוח. באמת. נכון. אני יודע שיש אנשים שינים גם הורים בגיל הזה, אבל עדיין זה אפרוחות, זה גוזלות, זה נורא קטן. אני הייתי אז, אחרי כאילו סיפורי אהבה של תיכון עם בנות זוג, הייתה לי חברה שנתיים, ואז עוד חברה בצבא, אבל בפנים, חנקתי את העובדה שאני הומו. ואז בא הדבר הזה, ואני מתפוצץ בתור כוכב הנוער, הילדות, שרוצות כאילו להתחתן איתי, כאילו. אז זה החזיר אותי לארון, מה זה החזיר? זה החזיק אותי בארון מאוד מאוד חזק. עשה לך רע במובנים האלה? בדיעבד כן. אז לא הרגשתי את זה, פשוט הייתי מנותק. כאילו באיזושהי רמה של ניתוק רגשי. עסוק נורא בעשייה פשוט. שלא חייבה אותי, כאילו, את יודעת, זה גם חלק מהצעירות, כאילו, ובעיקר כשאתה כוכב ילדים, אתה לא חייב, כאילו, לתקשר את הזוגיות שלך וזה, ובאמת גם לא הייתה לשום זוגיות, הייתי פשוט בהקפאה מוחלטת, הימנעות מוחלטת מתקשורת, זה לא שהיו לי התנסויות עם בחורים, אני הייתי כזה בכלום, אתה אומר, אני ניתוק רגשי, וכל הזמן בניסיונות עם בנות, שכל הזמן כזה, כמו חריקות רכב כאלה, מה שעזר לי מאוד מאוד להתקרב לעצמי, זה הדבר שעשיתי אז במקביל לכוכבות הזאת, וזה לימודי משחק. לי הבית ספר היה נורא חשוב. גם כי זה כבר משהו שסימנתי שאני רוצה. אז היה לי חשוב להגשים אותו, כי לא רציתי לוותר על זה. ובאמת עשיתי זה תוך כדי צילומי השמינייה, מה שהפקת השמינייה... זה מטורף. מאוד לא אהבה. אני יכול לדמיין. יש מי שכאילו זה מרגיש להם פחות חשוב, ו... רוצה לומר, יש אנשים ונשים שהופכים להיות שחקנים ושחקניות נהדרים מבלי לעבור בית ספר למשחק.
Okay. יש אנשים שעוברים בבית ספר למשחק, ושהם שחקנים ממש בינוניים. ממש. באמת שיש את שני הדברים. Okay. אין פה חוק. אפור, הדבר הרבה הוא אפור. אישי. כן. כן. יש אנשים שהם יהיו אחלה שחקנים בלי בית ספר למשחק, וכן, אני מאמין שאם הם גם יתקשו על הבית ספר, הם יהיו עוד יותר טובים. יש גם כאלה. יש הרבה טענות, אתה יודע, על הדור באמת שצמח ככה ברשתות החברתיות, שהם מקבלים תפקידים בלי שהם למדו משחק בשום מקום, וגם בלי שיש להם יומרות ללמוד משחק. מה אתה מרגיש? אין לי טענות לדור הזה. אני לא משתתף במחאה הזאת, אני מצטער. אתה מבין אבל למה השחקנים? אני מרגיש, כן. אני מבין למה, תראי, להיות שחקן זה מקצוע שהאופציה להיות בו ממורמר, היא זמינה בצורה בלתי נסבלת. כאילו, אם אתה רק תרצה להיות ממורמר, אף אחד לא ניסח את זה כל כך יפה. אם את רוצה להיות שחקנית ממורמרת, את תהיי. כי יש, זה מקצוע אכזרי ומאפן, שכאילו בסופו של דבר, האקס פקטור תמיד קובע, אין, את לא, זה לא יש לך בי-איי במשחק ועכשיו תעבוד במקצוע. לא, לא, אתה תעבוד במקצוע כי אתה מוכשר או מעניין, וזה יהיה נכון אם תלמד משחק או לא תלמד משחק. אין בזה חוקים, אף פעם לא היו. ואני יכול להבין למה סטודנטים וסטודנטיות למשחק, שהרגע סיימו בית ספר, ועבדו 3 שנים בפרך, ושמו את כל הכסף שלהם על זה, וברמנו בלילות, כדי כאילו לתחל... ואז הם עושים אודישנים, ומגיעים לשלב שני ושלישי, ומי שמקבלת את התפקיד, זה מישהי שכזה פשוט יש לה טיק טוק נורא פעיל. זה מעצבן. אז זה מעצבן אותם. אבל... סלווי? סלווי. כן. ואני רוצה לומר משהו כאילו, זה מה שאני, אני אומר את זה לתלמידי משחק שלי כשאני פוגש אותם, אבל גם כשאני הייתי ב-2006 ולא היה טיק טוק ולא היה פייסבוק אפילו ב-2006, כששמינייה יצאה לא הייתה רשת חברתית, כששמינייה יצאה היו פורומים בתפוז, אוקיי? אז גם בתקופה ההיא, היו מי שלמדו משחק והסתכלו עליי בתור מישהו התפוצץ בטלוויזיה, לא בטיק טוק, בקשקוש ילדים הזה במרכאות, כמישהו של כאילו, נו, אז הוא התקבל... יופי, אז קיבלו אותו לנסיע נתיב בגלל שהוא ברור, כי הוא סלב מהערוץ הילדים. תמיד יהיה על מי להקם את העין. אז אתה אומר שזה דור אחרי דור אחרי דור קורה הדבר הזה. זה הכל. אני חושב שהטיק טוק זה מרחב שיש בו מלא, יש בו מלא מהכל. אז יש בו גם מלא זבל, אבל, יש, אבל, אבל גם יש בו מרחב ליוזמה יצירתית מדהימה. כן. יש אנשים שמייצרים תוכן מצחיק, מעניין ומגוון בטיק טוק. זה כישרון בפני עצמו. אם הם רוצים באמת להיות שחקנים, הם לפעמים זולגים גם לבתי ספר למשחק ויופי טופי, ואם לא, אז לא. לפעמים גם... לא. וכן, ברור שכשמלהקים סדרת נוער עכשיו לאיזשהו ערוץ, ומתלבטים בין שחקנית בוגרת יורם לוינשטיין, מצוינת, ולידה מישהי שלא למדה בבית ספר למשחק, אבל יש לה 2 מיליון עוקבים בטיק טוק, והיא לא רעה. לא מצוינת, אבל לא רעה. יש לה יתרון, כי היא עם הלא רעה שלה, מביאה גם את היחסי ציבור של טיק טוק. סבבה. אז היא תקבל בגלל זה את התפקיד, ואי אפשר שלא להבין את זה, זה התעממות מיותרת. יש תפקיד שהיום שאתה מאוד מאוד רוצה? יש משהו כזה? כאילו, כשאת שואלת יש תפקיד מה, אם יש הוא קיים, כאילו, נכתב, כאילו, תיאטרון. טפו, אני עושה דברים מאוד מעניינים וכיפים בתיאטרון. על זה אני מאוד מאוד מודה. בתיאטרון אני במרוצת השנים, וזה אחד התולדות של לימודי משחק שבחרתי והתעקשתי עליהם בתחילת הקריירה. כאילו, אני מרגיש שזה קיבע אצלי איזושהי תפיסה של המקצוע, וזה הלחם והחמה שלי, וזה דבר שאני עושה ברצף מאז 2008, כל הזמן אני בתיאטרון. אפשר להגיד שזה הבית בעצם? בעיקר בתיאטרון בית לסין, שהוא סוג של בית, ואני עושה שם המון תפקידים, עברתי דרך קבוצת הצעירים, ללהיות שחקן די קבוע, שעושה תפקידים בעיקר ראשיים, טפו טפו טפו, לא שראשי זה טוב יותר ממשני, אבל תפקידים פשוט טובים ומלאי בשר ומעניינים. תספר להצגה החדשה עכשיו, בבצ'יק? עכשיו הצגה החדשה שקוראים לה בבצ'יק, זה מחזה שכתב יונתן אינדורסקי, מי שכתב את שטיסל. אני רואה אותך כבר בלוק. כן, לגמרי. שטיסל למשל זו סדרה שאני קצת לא מבין למה לא עשיתי לאודישן מעולם. גם אבל... אני לא מבינה. למה לא עשית? שאלה גדולה, שאין לה תשובה. אבל עכשיו אני ויונות אני פה מכירים, אז לשטיסל הבא אני מקווה שאני אעשה אודישן. בבצ'יק זה מחזה על משפחה, משפחת בבצ'יק, שיש לה מסעדה של אוכל יהודי, כזה אשכנזי, עוד מביאליסטוק פוילין, דורות על גבי דורות שמכינים כאילו את הקשה הכי טובה בעולם, קשה זה תבשיל קוסמת כזה. ועכשיו בירושלים, יוינה, שזה גיבור המחזה, שזה אני, עומד לרשת את המסעדה, ועכשיו מתגלה לו משהו שהוא לא ידע, יש כללה על המשפחה, והכללה היא שכל כל מי שמגיע לגיל 57, נפטר. בן כמה הוא? יוינה בן 20 וקצת כזה, הוא צעיר, אבל הוא מבין שאבא שלו כנראה הולך למות עוד רגע, ובגלל זה הוא מוסר לו, ושבזה הוא נותן לו את הגורל המשפחתי, את ה... וזה מתעסק, זה נורא יפה, זה מלא בהומור, ונהיה לו איזושהי שליחות להסיר את הכללה. אז בואו נדבר רגע, ידידי, על הסדרה שקשוקה, אתה מגלם בכאן חינוכית את אביהן של אפי ואסתי, תפקיד
שהוא באמת משהו די חדשני, אפשר לומר, בסדרות ילדים ונוער ישראליות. זה לחלוטין דבר חדשני, והדבר כאילו שבאמת קשור לתפקיד הזה, זה באמת המשפחה האותנטית שלי. שקשוק הזאת, סדרת ילדים בכאן חינוכית, עונה 4 עלתה עכשיו. מבוססת ספרים של גליה עוז. של גליה עוז, עונה... עונה 5 ו-6 כבר צולמו, שתהיו בעניינים, זאת הצלחה מטורפת. זה כמות צפיות מטורפת. עלה פרק ראשון של עונה 4, תוך פחות מ-24 שעות, 200,000 צפיות, כאילו. מספרים אדירים. זה מספרים מטורפים. איך לך שם על הסט? אתה מוקף אנשים. כיף נורא על הסט. רבקה מיכאלי, חנה לסלו, עדי חבשוש, אמיר שורוש, כולם. שחקנים אדירים. אני בעיקר מוקף בילדים, האמת. כי הכוכבים של הסדרה הם ילדים וילדות. מיכאל רון, ביטחן. מיכאל רון משחקת את הבת שלנו, ויש לנו עוד בת, אסתי, שמשחק... אסתי קטנה. כן. ואני בעיקר משחק איתן, זאת סדרה עם המון המון מודעויות, לא יוצא לי לפגוש את חנה לסלו הרבה, כי היא המנהלת של בית הספר, ותמיד, אני לא בצוות המורים, אני בצוות ההורים. אבל מה שקרה עם הסדרה הזאת, זה שאבנר ברנהיימר, היוצר שלה, שהוא אחד היוצרים החשובים בטלוויזיה הישראלית, והוא גם באמת גם אחד היוצרים החשובים בכל מה שקשור לייצוג להטאבי בתרבות הישראלית, כי הוא מהיוצרים המקוריים של פלורנטין בשנות ה-90, ושל כאילו, הוא תמיד הביא דמויות להטאביות למיינסטרים ולפריים טיים. הוא היוצר של שקשוקה, והוא לימד אותי את הסרטאות בסם שפיגל. בדיוק באותה תקופה גם הבנתי שאני ובן זוג שלי ארז... זה רציני. זה רציני, שאנחנו רוצים ילד. אני בעיקר, יותר ממנו, ממש רציתי ילד ומאוד מהר הדבקתי אותו בזה. ולי היה ברור שאני עושה את זה בהורות משותפת. כי מתוך איזו תחושת בטן חזקה שאני רוצה גם אימא לילדים שלי. לא כשמשהו אחר זה רע, פשוט שזה מה שהלב שלי... זאת הבחירה שלכם. כן, זו בחירת הלב שלי, ואבנר ברנהיימר עצמו, יש לו ילדים בהורות משותפת. הוא ובן זוגו, יש להם היום שני בנים בהורות משותפת, עם עוד שותפה. אז פניתי אליו ואמרתי לו, תקשיב, אבנר, הוא היה מורה שלי, אני ממש בדרך לשם, אני מאוד רוצה לחפש שותפה, אני אשמח להתייעץ איתכם, ופגשנו אותם לקפה, אותו ואת בן זוגו, והם סיפרו לנו ויצאו לנו. על התהליך, איך עושים את זה בעצם? והוא היה אחד מהראשונים שכזה הובילו אותי למקום הזה. ובמקביל הוא כתב את שקשוקה. והוא כתב את זה לך? לגמרי. זאת אומרת, זה לא שהוא אמר, אני אכתוב תפקיד לידידיה, הוא במקביל כתב את שקשוקה. ברגע שהוא הבין שיש שם שתי דמויות של אבות, הוא אמר לי, אני כותב שם סדרת ילדים, יש שם דמויות של אבא ואבא, אני רוצה שתהיה אחד מהם. אתה תהיה מישל. למעשה הפעם הראשונה שלא עשיתי אודישן לתפקיד. כשהתחלנו לצלם לא הבנתי כמה שזה בלתי קיים פשוט בנוף. כן. אין הורים להטאבים בסדרת ילדים בכלל. בילדי בית העץ, שזה גם של כאן חינוכית, יש ילד או ילדה שיש להם אמא ואמא, אבל מדברים על האמא והאמא, לא פוגשים את הדמויות בכלל. וכאן יש פה ילדה. היא אחת מגיבורות הסדרה. מפרק א' של הסדרה, יש לה אבא ואבא, יש להם קונדיטוריה, הם שני אבות חמודים ומצחיקים כמו כל ההורים האבות הסדרה. האבות של אפי. האבות של אפי. אין שום עניין עם זה שהם הומואים. כן. לא אומרים, וואי, איך זה שיש לך אבא ואבא? שזה השינוי הגדול, כן. בעצם. לא לעשות מזה עניין גדול, לא להתייחס לזה כמוקצה וחריג וביזרי, זה בעצם השינוי הגדול. וזה נרמול אמיתי, כי כן. ילדים בני, באמת, 6 רואים את זה. ולוקחים ואומרים, את זה כמובן מאוד. איזה חמודה יפי, ויש לה אבא ואבא. מה, הם מתחילים לחשוב על זה? מה הם חושבים? זה לא על זה. כן. היחסים הזוגיים של ההורים זה לא הנושא של הסדרה. הנושאים זה מה שהילדה עוברת בבית ספר. אז בוא נלך טיפה אחורה, ידידיה. כשאתה יוצא מהארון ב-2014, בפוסט בעצם, קודם כל, איך זה היה? המציאות נראתה אחרת לגמרי, אנחנו מדברים על עולם שונה לחלוטין מהבחינה גם הזאת. זה כבר לפני עשור. זה עוד היה גם מאוד תקופה של לצאת מהארון. אני ממש מרגיש שכרגע אנחנו בתקופה שכאילו קצת, יש פחות ארון בכלל. יש לא מעט אומנים, אומניות, זמרים זמרות, שחקנים שחקניות, שעושים נוכחות ראשונה בעולם התרבות, וכבר עם הנוכחות הראשונה של זאת מציגים בן ובת זוג. אבל אז זה ממש לא היה ככה, ואנחנו גם יודעים על הרבה מאוד זמרים שהיו אז בארון, ויצאו רק בשנים האחרונות. לא, עברי לידר וכאלה כבר היה. נכון. מה שלא היה, אגב, אני באמת אגיד, זה שחקנים. שחקנים... ובטח לא כוכבי נוער. כוכב נוער. זאת אומרת, שני דברים שלא. שחקנים כמעט לא. באמת הייתה נורא תפיסה שאם אתה שחקן, אתה צריך לגלם... זאת אומרת, למה להפריע לצופה או צופה להאמין לך כשאתה נגיד משחק סיפור אהבה עם אישה, כשהם יודעים שבבית יש לך גבר? כן. שאם ידעו שאתה גיי, בקיצור, כן. פחות ירצו אותך לתפקידים מסוימים. כן, זאת התפיסה הייתה, זאת החלוטין התפיסה שהוביל אותי בכל תחילת קריירת המשחק שלי, אני פחדתי פחד מוות. ובכל זאת ב-2014 אתה יוצא מהארון, למה? קודם כל, 2014 זה המון אחרי שהתחלתי את הקריירה שלי. נכון. התחלתי אותה... כמעט 10 שנים אחרי. כמעט 10 שנים קודם, וארז בן זוגי
בעלי, יש לומר, אני לא אוהב את המילה הזאת, היא מצחיקה אותי, אבל בן זוגי מזה עוד מעט 16 שנה. וואו, יפה, רציני. זה כבר רציני. זה כבר רציני. מה הוא אמר? אנחנו הכרנו, אנחנו ביחד מאז 2007. אז את יכולה להבין שזה 7 שנים אחרי שאנחנו מכירים. זאת אומרת, במשך 7 שנים הייתי בזוגיות עם ארז. בארון. ובארון, עכשיו, הייתי בארון הפומבי. בחיי היומיום שלי לא הייתי בארון. ידעו, כן, בחיי הארון שלי, היציאה האישית שלי מהארון קרתה בהיכרות עם ארז. ברגע שהתאהבנו, אז זה היה לי ברור שזהו, כאילו, זה הבן זוג שלי, והכרתי אותו להורים שלי, שם הייתה היציאה מהארון מול המשפחה, מול חברים, וככה, מול קולגות, מול כל מי שהכיר אותי. אבל בריאיון כמו שאני יושב עכשיו איתך, לא הייתי מדבר עליו. הסתרת, חלק מאוד גדול בעצם מעצמך. הסתרתי, והאינסטגרם רק התחיל לקרות, חשבתי בהתחלה שזה מין רק מין אפליקציה של עיצוב תמונות, לא מה שהבנתי שזה רשת, אני זוכר שהבאתי מלא תמונות, שכאילו רק אחרי זה הבנתי ששיתפתי אותן. בוסר. אבל ברגע שהבנתי ששיתפתי אותן, ונהיו לי מלא עוקבים, כי כאילו בגלל שמניה וכולי, אז באופן כאילו לא כל כך מודע, פשוט לא העליתי תמונות עם ארז. אתה מבינה כאילו זה... לא מודע, אבל כנראה כן. כאילו מין כזה, זה היה לי כבר הרגל, זה היה לי ברור שבלבל הזה אני לא... לא שתף ולא אחשוף. כן, והיו מי שכאילו תמכו את זה, סוכנת שהייתה לי אז, אמרו כאילו... ומה קורה לך בעצם בכל זאת להחליט ולשנות את דעתך שאתה צריך לצאת מהארון? התעייפתי. מההסתרה? כן, זה מעייף להסתיר. זה מתיש. והגיע רגע שפתאום הבנתי... כאילו שהייתה לי אשליה מוחלטת שזה שאני לא מחצין את זה כביכול, כאילו, אגב, סוגריים, כאילו פשוט להיות אתה זאת החצנה, סגור סוגריים, זאת אומרת, זה שקר, זאת לא נכון. זאת הומופוביה. זאת הומופוביה. להגיד אל תחצין, להגיד לאדם, אל תהיה אתה. אל תחצין את מי שאתה, כן. זה אומר, תהיה משהו אחר. זה לא אומר שום דבר אחר. והשיא היה, שיחקתי בתמיד אותו חלום, הייתה דרמה שנהייתה מאוד איקונית. של איתן פוקס. איתן פוקס וביים מיני סדרה שהיום אני מבין כמה היא איקונית למי שגדלו אז כנוער להטבקי, כאילו זה הייתה נראות מאוד מיינסטרימית של הומואים ושל דרג ושל עולם שכאילו... הייתה מאוד פורצת דרך לזמנה. כן, כן, לגמרי. ואני מתתי מפחד ופחדתי לעשות את הסדרה הזאת. שיזהו אותך כגי. בטח. קיבלתי תפקיד מאוד טוב, תפקיד כזה גונב הצגה שכאילו, תפקיד כזה שהוא לא הראשי, אבל אתה יכול... לאכול אותו. לקחת איתו את ההצגה. ופחדתי שמה, זה היה 2009, כן? נהיה לי ממש התנגשות, בגלל שאני משתף בפרויקט שהוא להטאבי במהות שלו. ואני לא מדבר על זה ביחסי הציבור של הסדרה. דיברת בכלל ביחסי הציבור? אני אגיד לך דבר מאוד אכזרי. מה? שיקרת? פשוט אמרו לי, מה שקרה זה שדי נודדתי מיחסי הציבור של הסדרה. אולי זה עדיף, מאשר לשבת ולשקר. ואז חשבתי ואמרתי, אולי עדיף, אבל בעצם הפסדתי. הפסדתי במה, הפסדתי מרחב, הפסדתי... הפסדת את הקידום עצמי. כן. באותן שנים אתה גם מוותר על עוד הרבה הצעות, זאת אומרת, היו הצעות לפסטיגלים, כל מיני הצעות מפתות אחרות. זה היה... הסירוב לפסטיגלים וכאלה קרה בזמן לימודי משחק. זה לא היה קשור ללהט"ב. אוקיי. זה היה קשור פשוט כי... שוב, כי נורא היה לי חשוב ללמוד משחק. אוקיי. ואחרי העונה הראשונה של השמיניה פשוט נכנסתי לנסה, התקבלתי לנסה נתיב, מבחינתי זאת הייתה הגשמת החלום היותר גדולה מהשמיניה. לא היה זמן. ולא היה זמן. אמרתי לא לפסטיגל פעמיים, אמרתי לא להנחיה בערוץ הילדים, להנחלה בניקולודיון. אמרתי לא להרים של כסף. חבל. ומאוד מאוד חבל. איזו שטות. אני, בעזרת השם, טפו, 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 פעם ראשונה בתקופה הקרובה הולך כנראה לחתום על משכנתה ולקנות נכס בכלל בישראל, שאלוהים ישמור איזה פחד. זה יהיה טוב. אבל יכול להיות שהייתי יכול לעשות איזה הרבה יותר מוקדם. אם הייתי אומר כן לפסטיגלים. אבל הרגשתי שאני לא יכול. אבל זה לא קשור בכלל ליציאה מהארון, זה באמת קטע שלא היה לך זמן, משהו אחר. זה קשור לבחירה המקצועית שלי, ללמוד משחק. ולא לזהות. אתה נשוי לארז בן זוגך ויש לכם בת אורה, בת כמה אורה? אורה נולדה בסוף 2018 והיא בת 4 ו-9 חודשים עוד מעט. איזה אבא אתה? אני אבא מאוהב. מאוהב? מה אתם עושים ביחד? מאוד מאוהב. אנחנו עושים ביחד הכל. אני באמת כאילו... האבהות כאילו זה משהו שחתרתי אליו וכל... הורות גאה זה לא דבר שקורה בקלות, אף פעם, בשום ורסיה. אז כאילו, אם אתה כבר נהיית הורה, מאוד רצית את זה. מאוד רצית את זה, ואני מאוד רציתי את זה. אני אבא שאוהב, כאילו, מאוד הצגות ושירים ביחד עם הבת שלי, אבל היא גם מכניסה אותי נורא לעולם של יצירה וקראפט
וחרוזים וצבעים. אתה מעורב, אתה עושה את כל הדברים, אבל גם ברמת הגן וגינות וג'ימבורי. הכל. הכל. תשמעי, לגמרי הכל. הבת שלנו גם נולדה רגע אחרי זה היה קורונה, אז כשהיא הייתה תינוקת, הייתי איתה על המנסה במשך שנה. וואו. כאילו, שוב, גם אימא שלה כמובן שתראה, הילד אימא שלה, שהיא האימא הכי מדהימה שאני מכיר. אז עבורכם זה מודל מנצח? אתם רוצים עוד ילדים? שלושתכם? אנחנו מאוד רוצים עוד ילדים. כן, זה יקרה? בעזרת השם. נאחל לכם, בעזרת השם. שאני יודע שהוא איתנו, אז בכלל אני מאמין. אני רוצה לשמוע על הפודקאסט שלך, המניפה ברדיו תל אביב. תספר לנו, את מי אתה מארח שם? הפודקאסט הזה הוא דבר שאני עושה באמת עם תחושת שליחות הכי גדולה, ואני לא נהניתי ככה מזמן. ובתקופת הקורונה, באותו זמן שהסתובבתי עם אורה במנסה, נחשפתי לפודקאסטים בכלל. התחלתי לשמוע פודקאסטים מחול, ושמעתי המון, הזנתי להמון פודקאסטים על תרבות להטבקית ועל תרבות קווירית. פודקאסטים לא ישראלים, בריטים, אמריקאים. ואמרתי לעצמי, מה קורה? למה אין בעברית? וחיפשתי, כתבתי להטב בכאילו בגוגל פודקאסט, באפל פודקאסט, ולא היו מספיק, ומה שהיה לא דיבר אליי, כאילו היו עוד דברים שהם נורא מנגישים את קהילת הלהטבק אל הסטרייטים במרכאות, שאני אומר במרכאות כי אני חושב שצריך להנגיש, זה בני אדם, זאת אומרת, לא צריך ללמד מה זה, כאילו זה הופך את הדבר לאקזוטי, וזה לא מעניין בעיניי, אמרתי, מה אם לדבר פשוט, כמו שאתה מדבר, ולא מצאתי, והתחלתי לבשל את זה, לקח לי זמן, ובסוף זה נולד, אני באמת, מה שאני עושה שם זה שאני מדבר במניפה, כל תוכנית עם מישהו, מישהי, מהקשת הלהטבקית, נשים ואנשים מרתקות ומיוחדים, כולם. כמה שעות קצרות לסיום, אילו היית חי בסרט או בספר, מה הוא היה? וואי. עולה לי כזה, וואי, אבל לא דברים, עולה לי דוריאן גריי כזה, תמונתו של אוסקר ויילד, אבל זה דמות נורא עצובה. לא, אבל זה חייב, זה חייב לקרות. לצפות בטלוויזיה או שיחה אינטימית, מה אתה מעדיף? לצפות בטלוויזיה או שיחה אינטימית? כן, או. וואי, זה תלוי מצב רוח. נכון. כאילו, לפעמים כל מה שאתה רוצה זה לראות טלוויזיה, ואם אפשר, רופול דרג רייס, בבקשה, שעונה שלמה ברצף, אז תודה. אז ענית, צמחונות או צלעות עלה? אני צמחוני כל הילדות שלי. כאילו, ההורים ההיפים שלי, כפי שאתה יכולה לנחש, היו צמחונים. פעם ראשונה שטעמתי בשר היה בגיל 14. וואו. עד היום אני לא ממש מביא בשר לתוך הבית, אבל בחוץ אני כזה אוכל, צלעות על... אבל את יודעת משהו, אם הייתי צריך לבחור עכשיו, הייתי אומר צמחונות. למרות שאני אוכל בשר, אבל כאילו... זה הבית. כן. אוקיי. מה הם הדברים שחשובים ביותר לזוגיות אידיאלית בעיניך? זוגיות זה דבר ממש מאתגר, וכל כך שווה את האתגר. והדבר הכי חשוב הוא, כאילו, הוא לא להתרגל. אני מנסה לחשוב מה זה בכן. זאת אומרת, להקשיב, אגב, להקשיב ולדבר. להקשיב כל הזמן, אבל עוד פעם. לא לחשוב שאת כבר יודעת מה הבן זוג שלך, כאילו... עומד להגיד. כן, כי את לא יודעת. נכון. את לא יודעת מה קורה בתוכו. אנחנו כן יצורים משתנים כל הזמן. ולפעמים בגלל שאנחנו חושבים על הבן זוג, בת זוג שלנו, איזה מין משהו שאנחנו כבר... טוב, זה הבן אדם, אנחנו גם, בגלל שזה נורא משפיע, קצת מקבעים אותו. והוא יכול להרגיש באיזה כלא שפתאום, רק בשביל לפרוץ את מה שזה התקבע אותו, פתאום יהיה איזה משבר בזוגיות או פרידה. אז הקשבה לבן הזוג. כן, והסכמה לעובדה שמישהו הזה שהתאהב פה לפני המון שנים, משתנה. זה לא אותו בן אדם. וגם את לא אותו בן אדם. אז כאילו צריך להסכים לא. כן. צריך להסכים. לא להתרחק יותר מדי, אלא לשמור על כמה דברים. המשפט הזה שאומרים כשיש משבר, לא בזה התאהבתי. כאילו, אני לא, זה לא אתה. זה לא עסקה, זה לא עובד ככה. זה לא עובד ככה. נכון. אתה יוצא למסע עם מישהו כדי להשתנות ביחד איתו. תיקח בחשבון ששניכם תשתנו, אמרת את זה יפה. אילו היית מאמין בגלגול נשמות, מה היית רוצה להיות בגלגול הבא? צפרדיה. צפרדע? משהו שתול לספוג שמש, מים, קצת משניהם, דו חי, סורדני, חלקלק. זה עוד לא אמרו לי. רגוע. צפרדע. לא, לא... עד שיבוא הנסיך, נתת נשיקה. יאללה. אילו היה מתי קסמים באמצעותו, ניתן להגשים משאלה אחת בלבד, מה היא הייתה? פשוט עלה לי ישר שהבת שלי תהיה בריאה. שאלה טובה מאוד. תודה רבה שבאת אלינו, ידידי אביטל. תודה רבה לעורך אסף קשר. תודה רבה לנטע פלודרמן המפיקה, לדניאל שפע, מנהל האולפן, לעורכות הוידאו הנהדרות, לאביב דרורי, מנהל הדיגיטל. אני שיר זיו, נתראה בחפירה הבאה. יס. תודה רבה.